לכן האישה צריכה לקבל הדרכה לפני החתונה. גם הבעל, כמובן גם הגבר. אבל ההדרכה לפני זה קובע המון איך יתנהל השידוך אחר כך, איך יתנהל הזוג הזה. אם יש שם דרך נכונה שהם צועדים בה או שהם הולכים ועושים שטויות. צריכים לדעת מה חשוב לאיש, מה חשוב לאישה, מתי לוותר, מה לעשות, איך להתנהג, מה לומר, מה לא לומר, מה לומר ומתי לומר. הרבה דברים. ועוד, חשוב שהאישה תיזהר בכבוד בעלה וכבוד חמיה וחמותה ואחים ואחיות של בעלה. וכל קרוביו, לכבוד השם. כי הקדוש ברוך הוא רואה שציווה עליה שתיזהר בכבוד בעלה, ואם האישה מכבדת את המשפחה שלו, זה נקרא שהיא מכבדת את בעלה. וזה צורה שהיא עושה נחת רוח לבעלה, שהיא מתנהגת בענווה, בצורה נעימה למשפחה שלו. הבעל מבסוט, רגוע, אוי השם תודה רבה, יש לי אישה טובה, היא מתנהגת יפה להורים שלי, לאחים שלי, לאחיות שלי, אין ריבים, זה עושה לי טוב. לכן היא שמחה בדבר הזה, והוא שמח עוד יותר כפל כפליים. ועוד, אני קורא מחשבות, הנה. תמצא חן בעיניו ולמצווה יחשב לה. וכבר מילתה אמורה שאין צריך לזרז להיות אוהב שלום ורודף שלום. תמיד רבותיי לרדוף אחרי השלום. אלא למי שהשלום בורח ממנו ויש לו טענות מספיקות לעשות ריב ומדון. הוא עסוק כל הזמן בכסח. את אמרת לי ככה, אתה אמרת לי ככה. עליו המצווה הזאת להיות רודף שלום לכבוד השם יתברך. אבל צריך לזרז האישה שלא תקל ראש ולא תרבה שיחה ושחוק וקלות ראש וכל שכן שאר קריבות עם קרובי בעלה. זה שהיא צריכה לכבד את המשפחה שלך זה דבר טוב, אבל לא יותר מדי קרבה, צריך דיסטנס קצת, צריך ככה מערכת יחסים נכונה. אלא תהיה בבית חמיה, כבודה, צנועה מבית ומחוץ, ולא תחטיא לשום אדם, גם תתנהג בצניעות. כי על עבירות כאלו, חס ושלום, מתות הנשים בלידות, או שיולדים בנים משחיתים. בנים ובנות חס ושלום מתים בעבור הדברים הללו, שהם קטנים. אבל הנזהרים זוכים לזרע אנשים כשרים וקדושים, ויגיעו להיות ישישים, שמחים וששים, ואוהבי השם יתברך. ועוד, אהבת לומדי התורה ויראי השם וחושבי שמו. אהבת לומדי התורה ויראי השם וחושבי שמו גם היא נמשכת מאהבת המקום. האדם שאוהב את הקדוש ברוך הוא, במילא הוא אוהב את עבדיו הנאמנים. כי מי שיש לו אוהב נאמן, הוא אוהב גם את הבנים שלו. ומי שלומד תורה ומתנהג בדרך שהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא בן של השם יתברך. איך אתה לא תאהב אותו? איך אתה לא תכבד אותו? ועוד כיוון שיש לו אהבה עזה עם אוהבו, הוא מבקש טובתו בכל נפשו ובכל ליבו. כל העושה טובה ונחת רוח לאוהבו, הוא אוהב אותו. אשר, אם יש לך איזה מישהו כל הזמן עושה טובות לנוע, מפנק אותו, דואג לו, מה לא? סימן שהוא אוהב אותך. למה? בגלל שהוא אוהב אותך ומכבד אותך, הוא מתייחס ככה לבן שלך. ועוד, שאמרו שהשכל מחייב לאהוב את איש חמודות שלם במידות ובדעות, כל שהוא בדומה לו בעל חמודות אוהב את השלמות אף אם אינו בו. הנה מכל אלו הטעמים ראו לעורר את האהבה ללומדי התורה וליראי השם ולחושבי שמו, שיהיו חביבים כבבת עינו. איך צריך לאהוב את הצדיקים, את התלמידי חכמים כבבת עינו. והנה שכרו איתו כמאמר חז"ל שאמרו מן דרחם רבנן הביא אני בנין רבנן. מי שמכבד תלמידי חכמים הוא יזכה שבסוף יהיה לו תלמידי חכמים, הבנים שלו יהיו תלמידי חכמים. מה עיקר האהבה? עיקר האהבה שמואל היא בלב. נכון. אבל צריך שתהיה ניכרת גם כן במעשה. יש אהבה בלב, נכון, אבל גם אהבה במעשה צריך שיהיה, שאם הרחיב השם גבולו, יש לו הרבה כסף, יש לו מזומנים, יהיה מחזיק ביד לומדי התורה בכל נפשו ומאודו. נכון. יהיה נותן למי שצריך, למי שלומד תורה, למי שקשה לו, ייתן לו ביד נדיבה, ויהיה עושה ומעשה. ואם אין ידו משגת, הוא לא זכה שהוא עשיר, הוא לא זכה. על כל פנים, יעשה בגופו. למה? שגדול שימושה
כל אשר בכוחו, באופן שיהיה בלי טרדה, עומד על המשמר, על התורה ועל העבודה, וגדול המעשה. אז אתה יש לך כסף? תן לתלמיד חכם, תן לרב. אין לך כסף? תעזור לו מה שאתה יכול. הוא צריך להרים איזה משהו כבד, תעזור לו. הוא צריך לעלות על איזה משהו, תחזיק לו את הסולם. הוא צריך לסדר איזה משהו בבית, תסדר לו. ככה, תכבד את התלמיד חכם. אם אין לך יכולת כספית, תעזור לו בצורה אחרת. אבל העיקר, להוקיר את החכמים. ואין צריך לומר שצריך שישמור נפשו שלא לצייר את התלמיד חכם. ושלא יימצא שום תלמיד חכם שיש קפדה ממנו חס ושלום עליך. כבר הזהיר התנא, הווה מתחמם כנגד אורן של חכמים, והווה יזהר בגחלתן שלא תיחווה. תיזהר, תיזהר. אל תתעסק עם תלמיד חכם, אל תצייר אותו. אתה תצייר אותו, זה עולה ביוקר. והם גדול חיוב אהבה לתלמידי חכמים, אפילו אינם קרוביו, אפילו לא משפחה שלו. שהכל כקרוביו, על אחת כמה וכמה התלמיד חכם שהוא קרוב שלו, מחויב כמו משפחה לדאוג לו, לאהוב אותו. מוטלת חובה על האחים. אם יש לך אח שהוא זכה להתחזק וללמוד תורה, אדרבה, המצווה שלך יותר גדולה להחזיק בו ולעזור לו. בוא לפה, לאיפה אתה עולה? איפה אתה עולה? בוא לפה. מה זה, זה היציא האחורי. הוא ייכנס לפרונט. הוא צריך לפרקת המזון. נו, מה? עכשיו תביאו פעם הבאה ספסלים ל... זה נוח. לא תירדם, וואלה, זה. איפה אבי? אבי היה אוהב את הכיסאות. רוצה להירדם, אפשר, רוצה להירדם. ברוך אתה אדוני, אין לך שכל אני התקשרתי אליו, אמרתי לו, זה לא סוד. אתם זוכרים את אור כהן? אולי שנה ומשהו לא הגיע. נזכרתי פה, זה לא אכפת, התקשרתי אליו. הוא אמר לי, הרב, אני במילואים. אמר לי, מתחילת המלחמה מילואים. הוא נמצא בעזה, בגבעתי. אמרתי לו בעזרת השם שהשם מי זה אור? זה. אתה זוכר אותו. אתה יודע, פעם אחת הוא אמר לי, עשה לה פיצות. מושבניק עכשיו. כן, עם הפיצות, עם הזה, כן. כבר שנה לא בא. יותר משמע. וזה אצל הסבא והסבתא, כלום. זה מים. אתה מדבר על... וזאת תהיה להם, יש לי שתייה, תודה רבה. אבא שלו מהגר"א. וזאת תהיה להם לתהילה, לשם ולתפארת. ובזה עושים כבוד לאביהם שיהיה לו נחת רוח על ידי הבן שלו שהוא תלמיד חכם. וגם יקחו חלקם, זה חלק איש מכל עמלו אשר יעמול, ונמצא שעושה חסד עם המתים ועם החיים. לכן אשרי אנוש יעשה זאת, ובן אדם יחזיק בה. עץ חיים מחזיקים בה ותומכיה מאושר. אמנם, לא מפני שאדם מספק צורכי תלמיד חכם יקל בעיניו חס ושלום, אבל יחזיק טובה לעצמו שהוא זו ומפרנס אותו. עכשיו אני נותן לך, אתה תלמיד חכם, אני נותן לך כל חודש, נותן לך מעטפה 5,000 שקל. אז אני עכשיו ארגיש, אני מחזיק אותך, אני מחייב אותך. שקל לא על הלב. כי חלקו מונח בתוך נכסיו, כמו שאמרו על הפסוק, את העני עמך, ושליחותי דרחמנא ודעבד, ולא עוד אלא שיותר מה שעושה העשיר עם העני, עושה העני עם העשיר. זה לא שאתה חושב, אני נותן לך כסף, אז אני... לא. זה שיש לך זכות לתת, זה הזכות הגדולה. שזוכה בעבורו לעולם שכולו טוב, כי על ידי הנתינה שלך אתה זוכה לעולם שכולו טוב. אתה לא מבין את זה. כמו שאמרו חז"ל על הפסוק, האיש אשר עשיתי עמו היום בועז, לכן ייזהר בכבודו. וגם גם התלמידי חכמים צריכים להיזהר בכבוד אחיהם העשירים. וגם אם אני תלמיד חכם או אתה תלמיד חכם, אנחנו צריכים לכבד את האנשים העשירים שמענים אותם ומחזיקים בידם. כמו שאמרו, רבי ורבי עקיבא היו מכבדים עשירים אף שלא היו צריכים מהם. רבי היה עשיר, רבי עקיבא היה עשיר, אבל אפילו אחי, הם כיבדו את העשירים. כל שכן מי שצריך להם ונהנה מהם, דחיוב הרם יעלה, שלא להיות כפוי טובה, ולכבדם קצת ולטרוח קצת עליהם, מבעד לאו ניחוכה וחיבה יתרה ינודעת להם, יאהבו אותם, יקרבו אותם, וילמדו עליהם את הדרך אשר יעשו בה ואת המעשה אשר יעשו. בנועם שיח, איך מדברים רבותיי? בנועם שיח, בלשון רכה. כמו שאמר שלמה המלך, טובה תוכחת מגולה מאהבה, וישתתפו בצרתם, וילמדו להצלחתם, יתפללו עליהם, ותמיד תהיה תפילתם עליהם, למען ישכילו בכל אשר יעשון, בכל תורתם ומעשיהם הטובים יכוונו גם עליהם. תראו מה זה. האדם עושה לך טובה, תכיר לו טובה, אל תהיה כפוי טובה. וכזאת וכזאת ישמע חכם ויוסיף לקח, ויעשה באופן שימצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם.
תראו איזה דברים יפים. שבוע הבא, אהבת הרעים. טוב, פרשת עקב תשמעון. פרשה עמוסה, קדושה. תודה רבה. אז באמת יש כמה נקודות שבאמת צריך לתת עליהן את הדגש בפרשה. ככה ציינתי לי בכמה נקודות. פרשת עקב. סימנתי. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו להתנהג בדרך ענווה. ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך. האדם שמתגאה בסוף מגיע שהוא שוכח את השם. האדם אסור לו להתגאות. ורם לבביך. ורם לבביך. אם הלב שלך מתגאה, אתה מגיע לידי מצב שאתה שוכח את השם. האדם חס ושלום שוכח את הקדוש ברוך הוא. היה איזה חייט. היה אומן מספר אחד. כל הבגדים שלו היו מבוקשים, הזמנות מראש. הגיע אליו פעם אחת הדוכס הראשי. הוא אומר לו, הבאתי בגד אריג מיוחד מפריז. תעשה לי טובה, תן לו את התפירה הכי טובה שלך, הכי יפה שלך. אין בעיה, קטן עליי. התחיל לעבוד, לאחר איזו תקופה קצרה, בא לדוכס הגדול, מביא לו את הבגד, את הרב פאר וכבוד, והוא מרגיש, הוא מסתכל עליו, בוחן את הבגד, לאחר 2-3 דקות לוקח את הבגד, זורק עליו וזורק אותו מכל המדרגות. תסתלק מכאן, קח את הבגד שלך. מה קורה? הוא עושה את מה שהוא יודע. הוא עושה מלאכתו נאמנה. מה השתבש פה? באו שתי השומרים של הדוכס, העיפו אותו, זרקו אותו. הוא לא יודע מה הוא רוצה ממנו. טוב. בינתיים הסיפור הזה התפרסם. הלקוחות התחילו לרדת. אתם יודעים, כשאדם נמצא למעלה, כולם באים אליו. כשהוא מתחיל לרדת, כולם עוזבים אותו. בטח ההוא לא יודע לתפור, ההוא ככה, התחילו הלקוחות לברוח ממנו. הגיע למצב שאין לו קליינטים. מלהיות החייט המוביל, נהיה דלפון. דלפון. זה דלפון. דלפון זה אחד שאין לו מזומנים בכיס. זה דלפון. וזה החייט הדלפון המיודענו. מגיע למצב שהוא צריך מזומנים. אשתו אומרת לו, יש איזה צדיק, בנו של היהודי הקדוש מפשיסחה, קוראים לו הרב ירחמיאל. תלך אליו. תלך אליו. הרבה אנשים הולכים אליו, מקבלים ממנו עצה, ברכה, תשמע, תלך אליו. אולי ייתן ברכה, אולי ייתן עצה, תלך, תראה מה... הוא היה יהודי אחר? כן, חייט יהודי. אמר לה, את יודעת מה, את צודקת, מה יש לי להפסיד? אשר, מה יש לו להפסיד? אני אלך. עשה לרב. איך שהוא נכנס, הרב קולט את התמונה, הוא אומר לרב, הרב ככה וככה. הוא אומר לו, הרב, תשמע, תיקח את הבגד הזה שתפרת אותו, תפרום אותו לחלוטין, ואז תיקח את אותו בגד ותתפור אותו בדיוק אותם התפירות ותלך מחדש אליו. הוא צוחק. הרב, זרק אותי מכל המדרגות פעם אחת, מה עוד פעם? הוא אומר לו, אל תדאג, תעשה מה שאמרתי לך. הוא אמר, הרב, אין בעיה, מה שאתה אומר לי קדוש. זהו, מה יש לי להפסיד? מה שאתה אומר אני עושה. הלך, חזר על הבית, לקח את האריג, עשה אותם התפירות, ונסע חזרה לדוכס. איך שהוא מגיע לדוכס, הדוכס, שלום לך, מה שלומך? מקבל אותו בסבר פנים יפות. מה קרה פתאום? בינתיים, הוא שולף לו את הבגד שהוא תפר לו. איזה בגד יפה! איזה בד מיוחד, איזה תפירות מדויקות! אני רציתי להגיד לך שאני מצטער על מה שהיה פעם לפני איזה כמה חודשים, אני ממש מצטער על מה שעשיתי לך.
אני משלם לך עכשיו גם על הפעם ההיא וגם על עכשיו, ועוד נותן לך בונוס. הוא לוקח איזה צרור, ברוך השם, הוא חוזר הביתה, הרבה מזומנים, כולם מבסוט. בינתיים הוא חוזר הביתה, אשתו אומרת לו, מה זה? פותחת, מלא כסף. אבל היא רואה אותו, לוקח את הצרור של הכסף, רז ולאן הוא הולך? נוסע חזרה לרב. נוסע לרב. כשמגיע לרב, הוא אומר לו, כבוד הרב, תסביר לי מה היה. הבגד אותו בגד, התפירות אותם התפירות, הבד אותו בד, הכל אותו דבר, תסביר לי מה קרה. ריבונו של עולם, מה השתבש פה? אומר לו הרב, תדע לך, כשאתה באת אליו בפעם הראשונה, אתה היית בחינת ורם לבבך, התגאית. אמרת, אני חיית מספר אחד, אני מרביץ לו פה הופעה. התגאית. הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא, הוציא לך את האוויר מהמפרשים, נראה לך מי בעל הבית. שפיל גיים. כשאתה באת אליו בפעם השנייה, הגעת אליו כבר במצב שהיית שפל. היית עם הראש למטה. אני כבר קלטתי אותך שבאת אצלי. כשאתה באת בהכנעה ובענווה ובשפלות, במילא עזבת את הגאווה. אז איך שאתה חזרת לשורשים האמיתיים של הענווה, של השפלות, של ההכנעה שיהודי צריך שיהיה לו, במילא ורם מזלך. המזל שלך עוד פעם עלה. וכתוצאה מזה שהמזל עוד פעם עלה, ברוך השם, הנה, הפרנסה שלך חזרה ביתר שאת ויתר עוז. חברותיי, עלינו לזכור שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותנו שאנחנו מתגאים. הנה תראה, אני מספר אחד. אני שמואל מספר אחד בוו. אני כוכב מספר אחד של רוב הוו. לא. תגיד, אני כמו כולם, אני אדם פשוט. נכון. אין לך מה להתגאות. ככה, כל אחד. נכון? אם תתגאה, תגיד, יש לי עיניים כחולות, אני בלונדיני. לא טוב, תגיד, אני אדם פשוט. מי אני? מה חיי? לפעמים זה עבודה. זה הגיע, זה מה שאומר הבעלים של דור אלון, של... בעל התניא אומר. ברוך השם. רבותיי, מה יש לנו להתגאות? אתם ודאי לא, אבל אני אפס מאופס בריבוע. מה יש לי להתגאות? לפעמים היצר רע משבש אותנו קצת, אבל מה יש לי להתגאות? על מה? על מה? על מה? קצת מזגן מפריע למשגע אותי, מה יש לי להתגאות? מה יש לי לשפל, מה יש לי להתגאות? לפעמים היצר רע בא אלינו ככה, חותר במחתרת, להציץ את הגאווה. שב בשקט, תירגע, הכל בסדר. ככה. יש פסוק, בפרשה, כתוב, את השם אלוקיך תירא. דרש רבי עקיבא, לרבות תלמידי חכמים. מה זה לרבות תלמידי חכמים? שכמו שהאדם צריך לכבד את הקדוש ברוך הוא ולירא מהשם יתברך, האדם צריך שיהיה לו יראה וכבוד לתלמיד חכם. ככה זה. צריך לכבד ולהעריך ולירא מתלמידי חכמים. נכון אסף הצדיק? איך יודעים בדור שלנו מי תלמיד? רבותיי, תקשיבו טוב. הגמרא מביאה בירושלמי שם, שהיה הזמן של אסירת גשמים רז היקר. ובזמן אסירת הגשמים, אתם יודעים מה קרה? יודעים מה קרה? אין מים. כשאין מים כולם צמאים. הלכו לרבי אליעזר. רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן אורקנוס, רבו של רבי עקיבא. הוא התפלל ולא ירדו גשמים. באו לרבי עקיבא, התפלל, ורבי עקיבא גם מתפללים ערבית? התפלל וירדו גשמים. התחילו כולם מדברים, לא, ערבית ב10, שב. איפה אתה הולך? איפה? ערבית ב10 אני אומר לך. אני אומר לך. לא, עכשיו שמתפללים עכשיו. לא חשבתי, אבל אתה שואל ואומרים לך. אבלה. אז רבי עקיבא התפלל וירדו גשמים. אמרו זה גדול מזה, זה מפני זה.
אמר רבי עקיבא, בואו כולם לבית המדרש, אני אגיד לכם בדיוק מה הסיפור. הכניס את כולם, אמר להם, משל למלך שהיו לו שתי בנות. האחת המלך, הבת הזאתי, הוא לא כל כך חיבב אותה, למה? הייתה גסת הרוח. הייתה חוצפנית, צעקנית. איך אומרים? לא יודעת לסתום את הפה. אז האבא המלך כל הזמן אמר לו, תנו לה מה שהיא רוצה, תנו לה מה שהיא רוצה, תנו לה מה שהיא רוצה, תשחררו רק אותה ממני. שתשתוק. תן לה, תתקע לה משהו בפה, העיקר שתהיה בשקט. לכן המלך לא כזה חיבב את הבת הזאת, אבל הייתה לו מלך עוד בת, יקרת המעלות, שקטה, צנועה, ענווה, והיא עד שהיא הייתה מדברת ובאה למלך, מרוב השפלות והענווה שלה, ככה הייתה. אבל עד שהיא הייתה באה, המלך היה אוהב אותה. אז אם היא הייתה מבקשת משהו, המלך לא נותן לה מיד. הוא היה נותן לה עוד קצת לבקש וככה, לשמוע אותה, מרוב שהוא אהב אותה. אז המלך כל פעם, מה את רוצה? מה את רוצה? אז לא הבנתי, מה עוד פעם? וככה